אזור ארו גם בסרי לנקה, חוף מזרחי. באתי לראות איזה גן פסלים. מודו, מהרה, ויהרה, משהו כזה. במקום נטוש, יש מצב שצריך איזה מערוף, כמה רופי. אבל בינתיים אף אחד לא עצר אותי. אך, יש כאן פיטנה, איזה כיף. הריח מטריף. קצת פרנואידי, מרגיש כאילו באמת מסתכלים עליך. אהה, יש גם פסלים עתיקים. זה המקום הנטוש הזה. כן, אפשר לעלות למעלה. מסתכלים עליי פה מהצד, מאוד מאוד מוזר. אבל למדתי בטיולים ש... עד שלא אומרים לך לא. אז כנראה שזה כן. יש הרבה מקומות שאסור לצלם וצריך לבקש רשות קודם כל, אבל בדרך כלל יהיה איזה שלט שאומר שאסור. מעניין בין כמה זה. טוב, בוא נלך לראות איזה מקדש פה למעלה. חם בדברים. זה מבנה עצום. יא, כלב חמוד.
הלו. סורי, סורי. שכן, זה נראה לי חדק של פיל, לא יודע. כבר רציתי לשאול אם עץ נופל ביער ואף אחד לא שם כדי להגיד לו להוריד את הנעליים, אבל פתאום שם משמאל בבודקה יוצא לי חייל עם נשק, סמן לי על הרגליים. אבל עם חיוך, לא משהו מפחיד. טוב, מציתי. מציתי. חבל שכל השלטים פה בסינהלה, אין שום מילה אחת באנגלית. מה זה? מי זה? מה רואים? כלום. אז ביי.